היי, אני עדי וזאת העבודה שלי על צילום זכויות, שבעצם אני מצלמת תמונות מהאזור שלי ומסבירה איך הן מתקשרות לזכויות שעמדנו. רק חשוב לציין, כל הזכויות שמורות, סתם. שכל המידע בנוגע לזכויות מגיע מהאתר לומדים אזרחות בכיף של שחר רגב. התמונה הראשונה היא תמונה מהמרפאה במכמורת שמממשת את הזכות לטיפול רפואי הוגן. הזכות לטיפול רפואי הוגן נמצאת תחת הקטגוריה של זכויות חברתיות, והיא הזכות של כל אדם לקבל מהמדינה ללא תשלום את השירותים הנחוצים לשמירה על בריאותו ולמניעת מחלות. אם חלה או נפצע, על המדינה לאפשר לו לקבל את הטיפול הרפואי הדרוש כדי שיחזור לאיתנו. התמונה השנייה היא תמונה מאחד מהמקלטים הציבוריים במכמורת שמממשת את הזכות לחיים וביטחון. הזכות הזאת היא אחת מהזכויות תחת קטגוריית הזכויות הטבעיות, שנותנת לכל אדם את הזכות להיות מוגן מפגיעה בחייו, בגופו, או להיות מוגן מאיום מפגיעה בחייו ובגופו. חובת המדינה להגן על כל בני האדם החיים בה. התמונה השלישית היא תמונה של גדר של בית במכמורת, ועל הגדר תלוי שלט שמנסה לשכנע אנשים להיות טבעונים. התמונה מממשת את הזכות לחופש התארגנות פוליטית. הזכות הזאת נמצאת תחת קטגוריית זכויות אזרחיות פוליטיות, והזכות היא זכותו של אזרח להתחבר לקבוצה, ובמסגרתה להשפיע על חיים הציבוריים ולהביא לשינויים חברתיים ופוליטיים. התמונה הרביעית היא אותה תמונה כמו התמונה השלישית, אבל עם יד שעושה אצבע שלישית, מה שמביע מחאה וחוסר הסכמה עם הפעולה. הזכות היא החופש למתוח ביקורת על השלטון, שגם כן נמצא תחת קטגוריית זכויות אזרחיות פוליטיות, והיא הזכות של אדם לבטא את מחאתו על אופן התנהגותו ופעילותיו של השלטון. התמונה החמישית והאחרונה היא תמונה בה מצלמים אותי ללא רשותי, מה שפוגע לי בזכות לפרטיות. הזכות לפרטיות נמצאת תחת דאטה קטגוריה זכויות טבעיות, והיא שלכל אדם הזכות לחיות את חייו בלי חשיפה, התערבות או חדירה לחייו, לגופו ולחפציו ללא רשותו. אחת מהמשימות במטלה הייתה לבחור אחת מהזכויות שהסברנו מקודם ולמצוא מקור מידע שעוסק באותה הזכות. אני בחרתי בכתבה של האגודה לזכויות האזרח בישראל על הזכות לפרטיות. בכתבה הם מסבירים שלטכנולוגיה יש השפעה רבה על זכויות האדם ובמיוחד בזכות לפרטיות. אבל הבעיה היא שהמדינה משתמשת בטכנולוגיה בלי חוקים שמגבילים את השימוש בה, מה שעלול לפגוע בזכות לפרטיות. לכן, האגודה פועלת כדי ליצור חוקים שיגנו על הפרטיות של האנשים.